חזקה ושהיא יודעת למה היא עושה את הבחירה שהיא עושה ושיש לה את האמונה הפנימית הזאת בשביל לעמוד מול האנשים האלה שלא מוכנים להקשיב. כל בחירה שקשורה לגיוס, בין אם זה בחירה להתגייס או לסרב או לצאת אל קב"ן, זה בחירה פוליטית. ורוב האנשים בארץ לא מכירים בזה, מתעלמים מזה. אנחנו רשת של סרבניות, אף אחת מאיתנו לא לבד. גם אם בתוך הכלא היא לבד, המאבק שלה הוא לא לבד. לא צועקת בכל רם די לכיבוש. נועה אומרת שיש לה כרגע את הזכות, כמו לכל אחד אחר, לשרת את מדינת ישראל בדרך שלה, והיא מבקשת לעשות את זה בדרך של שירות לאומי-אזרחי. הסרבנות שלה לא נובעת ממקום של בחירה, היא לא נכנסת לכלא מבחירה שלה, היא נכנסת לכלא מהמקום שצה"ל סרב לתת שירות לאומי על פי מצפון. זה מעורר השראה, זה נותן הרגשה שיש כוח, שאני לא לבד במאבק הזה, ואני באמת מעריכה בצורה מטורפת את כל מי שנכנס לכלא. זה באמת לא פשוט, וזה להקריב הכל בשביל מה שאתה מאמין בו. על כל סרבן שיושב בכלא, על כל סרבן, על כל סרבנית אמיצה כמו נועה, יש 10 או 20, או אולי אפילו 100 סרבנים אפורים שמגיעים לאיזשהו הסדר עם הצבא. מפעם לפעם הצבא נתפס על איזשהו דמות, כמו שנתפסו על הטליה, כמו שנתפסו על התמריות, והוא עושה מהם איזשהו סמל. אני לא כך מבין את המשחק של הצבא, אבל בדרך כלל הוא מעדיף להשתיק את התופעה, והוא לא רוצה להראות שיש בעצם המון המון אנשים שלא רוצים לשתף פעולה עם הכיבוש. אני מאמין שגם בסופו של דבר תנועות הסירוב יגרמו לזה שצהל יצא מהשטחים, אני מקווה שזה יהיה כמה שיותר מהר. אני מאחל לנועה שהיא תעבור את תקופת הכליאה הזאת בקלות, שהיא תבין שזה בסך הכל עובר הכל, ושהיא תצליח להוביל לשינוי שהיא רוצה באמת. לפרק את רשות ההתיישבות הבדואית לאלתר. אנחנו דורשים מראשי הרשויות והמועצות אצלנו בנגב, אומר דרון אלגרון וכל מי שנמצא, להחרים, ממש להחרים את מעיין וחבורתו. אי אפשר לשכוח גם את ההתבטאיות הגזעניות שלו כלפי האוכלוסייה הבדואית, שהבדואים גנבי אדמות ואין להם זכויות ואין להם, כאילו, הבן אדם כזה לא יכול להיות עם כל הדעות הגזעניות שהוא מחזיק בהם, הוא לא יכול לנהל את הסיפור הזה של ההסדרה ושל ההכרה, כי זה לא ייקח אותנו לשום מקום. הטענות שלנו נגד הרשות, צריך לפרק אותה בכלל, צריך להכיר ביישובים האלה, ואנחנו לא רוצים מישהו, גוף מקשר בינינו לבין הממשלה, אנחנו צריכים התקשרות ישרה לממשלה. שניהם, אורי אריאל ויאיר מעיין, עם המון משאבים והמון כוח, עכשיו מה שהם פועלים, הם מנסים לעשות כל מאמץ לסיים מבחינתם את סוגיית הכפרים הלא מוכרים. איך מסיימים מבחינתם את סוגיית הכפרים הלא מוכרים? זה מוחקים אותם. לוקחים את כל 100,000 האנשים שגרים בתוך הכפרים האלה ומקבצ'צ'ים ומקבצ'צ'ים, או בתוך איזשהו מתחם עירוני שהכפר שלהם יהפוך למשהו עירוני, או פשוט לקחת ולהעביר אלפי אנשים מהכפר לתוך גבולות עיירה קיימת. המאבק שלכם הוא מאבק לא רק על הבית שלכם, המאבק הזה הוא מאבק על הבית של כולנו, כי אם בבית של כולנו תהיה אפליה ותהיה שנאה, אז אין לנו בית.
ואנחנו נאבק על הבית שלנו, ואנחנו נעשה מהבית הזה בית צודק ובית שוויוני ומקום לכולנו. זה להיות במדינה שאתה אמור להיות אזרח שלה, לחיות בו כל הזמן, שאתה כל הזמן תחת איום שירשו לך את הבית, אולי יהרגו אותך, אולי יהרגו את הילדים שלך, וחוץ מהבעיות הנפשיות שהם גורמים לילדים שלנו, שהם באים, קמים בלילות ובוכים, ילדים קטנים, הילדות שלי אומרות לי כל הזמן, למה הם הורסים לנו את הבתים? והילדה שלי, כדי לשמח אותי, מתפלל שלא ירשו לנו את הבית. אתה מבין, ילדה בת 4-3 שנים. אני אומרת, אם לא ירסו את הבתים שלנו, אנחנו נשאר כאן. כן, כן, להכרה, לא, לא, להכירה. תארו לעצמכם עולם שבו אנו אוכלים המבורגר מבלי להרוג את הפרה ומכינים מספר רב של שניצלים מתרנגולת אחת בלבד. בעולם כזה לא יהיה סבל מיותר לבעלי החיים ונוכל לצמצם נזקים סביבתיים רבים. ייצור בשר, המשמעות שלו היא פגיעה הרבה יותר קשה באקוסיסטמות טבעיות, כי על כל קילו בשר שאנחנו רוצים לייצר, השטח שאנחנו צריכים לנקות מיערות ומאקוסיסטמות טבעיות הוא לפחות פי 30 אם לא יותר מהשטח שצריך לייצר לצורך גידול של צמחים. למרות גל של טבעונות שפוקד אותנו, צריכת הבשר העולמית הולכת וגדלה. על כן, פיתוחים מדעיים חדשים בעשור האחרון הביאו את המדענים ליצירת בשר מתרבית של תא שנלקח מחיה. במילים מדעיות, בשר מתורבת. בשר מתורבת זה בשר, כמו כל בשר, זה לא תחליף צמחי, זה בשר אחד לאחד, שדרך הייצור שלו היא שונה לחלוטין מדרך הייצור של הבשר שאנחנו מכירים כיום, משום שהוא לא כרוך בגידול והתעללות בבעלי חיים, אלא מייצרים אותו בתרבית תאים. זה נעשה על ידי זה שלוקחים איזשהו תא מבעל החיים, נותנים לו להתרבות, והתא הזה בסופו של דבר הופך לרקמת השריר, שאותה אנחנו מכירים כבשר. המדען ההולנדי מרק פוסט הצליח ליצור כבר ב-2013 המבורגר מתרבית של פרה. בעקבות ההצלחה פורצת הדרך, העמותה הישראלית לחקלאות מודרנית החלה לפני כשנתיים מחקר הבודק את האפשרות ליצירת שניצל באופן מסחרי מתרבית של תרנגולת. אנחנו רוצים בשר שיהיה כבד, להוציא תאי כבד. אם אנחנו רוצים סטייק עסיסי שמושתת על תאי שריר, פשוט צריך לדעת לקחת את התאים הנכונים. כאשר הטכנולוגיה תתפתח, ואין לי ספק שהיא תתפתח, אפשר יהיה לעשות מניפולציות אינסופיות. אני לא יודע מה זה בשר מתורבת, זה דבר שהוא קורה במעבדות. אני לא יודע מה האינטרנים, זאת אומרת, איזה ממשקי אנרגיה יש שם, אני לא יודע גם מה הוא פולט, אני לא יודע לזה כלום. הפתרון לבעיות האקולוגיות של משק החי, זה צמצום של משק החי ואכילה של מגוון מהצומח. השאיפה להפוך את תושבי העולם לצמחונים, לטובת הסביבה, אינה ריאלית כרגע. תרבות הצריכה וכוחם של תאגידי הבשר חזקים ממוסר, מזכויות בעלי חיים ואפילו מבריאות הציבור. העובדות מצביעות על צריכת בשר עולמית הולכת וגדלה, ואיתה גידול באוכלוסיית כדור הארץ. נתונים של האום מצביעים כי משק החי אחראי לכ-18% מפליטת גזי החממה, יותר מכלי רכב. בנוסף, כ-80% מהיערות שנקרטים בעולם משמשים לשטחי מרעה. למרות כל זאת, מקבלי ההחלטות בוועידת האקלים האחרונה בפריז נמנעו מלעסוק בנושא. בוועידת פריז התמקדו בנושא של מעבר מדלקים פוסיליים, מנפט, פחם וגז, למעבר לאנרגיות מתחדשות. ונמנעו מלדבר על נושא כמו משק החי. רצו בוועידת פריז לקבל את התמיכה הציבורית הרחבה ביותר. ולכן העדיפו להתעסק בחשמל של האנשים ובאיך הרכבים שלהם מונעים, שזה לא אכפת לאנשים, מאשר להתעסק בצלחות של אנשים. לא רק בוועידת האקלים בפריז נמנעו מלהביא לתודעת הציבור את ממדי ההרס שגורם משק החי. קשר השתיקה קיים גם בקרב ארגוני הסביבה בארץ ובעולם.
כבני אדם, לכולנו יש אינטרס לחיות את החיים שלנו הכי טוב, גם אם אנחנו פעילי סביבה. אם תשאלי כמעט כל פעיל בגרינפיס, על אחת כמה וכמה אם תטפסי יותר גבוה, יגיד לך שכן, ברור שתעשיות הבשר זה אחד הגורמים הכי מזהמים שיש. בשר מתורבת הוא לא קשור אלינו. זה איזשהו משהו טכנולוגי, שאם הוא ייכנס לשוק, ואנשים במקום לצרוך בשר יצרכו את זה, אז אוקיי, אז אנשים לא יצרכו בשר מתעשיית משק החי, אלא יצרכו בשר משם. אנחנו מתמקדים בזה שצריך מהחי לעבור יותר לצומח. להבנתי, הסיבה שהם שומרים על זכות השתיקה בעניין הזה, זה פשוט כי הם לא רוצים לעלות על, לדרוך על יבלות של כל מיני כאלה שנותנים להם כסף, אלה גופים שמממנים אותם. ואם אנחנו לא הופכים כולנו לצמחונים וטבעוניים, אני מאמין שהפתרון, לפחות כרגע, מה שנראה כפתרון סביר, זה הפתרון של בשר מתורבת. בבוא היום, בשר מתורבת יאפשר אכילת מוצרים מן החי, מבלי להפוך לטבעוניים, מבלי להרוג את החיות, לאכול אותם מבלי לפגוע בהם, או אם תרצו, ללכת עם ולהרגיש בלי. קשה לאדם להרגיש בבית במקום שבו השפה שלו אין לה מקום של כבוד. הכנסת ציינה את יום השפה הערבית במגוון דיונים, כשהמרכזי בהם עסק בהנגשת התחבורה הציבורית לחברה הערבית. היעדר תרגום בשילוט בתוך ומחוץ לאוטובוסים צורם כאשר השפה הערבית מוגדרת כשפה רשמית במדינה, כמו העברית. מבקשת לקבל לוז מפורט, מתי יושלם כל התרגום של השילוט, גם הסטטי וגם האלקטרוני. ואני רוצה לדעת האם מה שנמסר לנו, שיהיה שילוט משולב ב-5,000 תחנות, מתוך 30,000 תחנות שיש ברחבי הארץ, האם זה המספר המקסימלי? כי כפי שנזכר פה, האזרחים הערבים נמצאים בכל הארץ, הם נוסעים לעבודה, לאוניברסיטאות, לבתי חולים, לבתי משפט. נציגי משרד התחבורה הפגינו הסכמה ונכונות לשיתוף פעולה, אך עם זאת, נראה שתשובותיהם לא היו קונקרטיות ומתחייבות. כיום יש במדינת ישראל קרוב ל-21,000 סככות, מה שנקרא תחנת סככה. אנחנו יצאנו לתרגום, והתרגום באמת לא היה מספיק טוב, הוא היה ברמה של תיעתוק, כמו שנאמר כאן, וכן פנינו לאקדמיה ללשון... מי עוזר לכם תרגום? שפה ערבית, אקדמיה ללשון... אקדמיה ללשון בשפה הערבית, ועשינו איתם עבודה. השלב א' הוא 5,000 צמחות הראשונות שאמורות להיות, וכרגע עובדים על זה בקצב מאוד גבוה. שבה 5,000 האלה הייתה בזמנו טענה שזה יושלם עוד בשנת 2016. נכון, ואז הייתה את הבעיה של איכות המידע שהיה, מה שנטען כאן לגבי זה שהיו המון טעויות. פנינו לאקדמיה, והאקדמיה לקח לה עוד זמן לעשות את העבודה ולעבור על כל אותם רציות. מה המועד שאתם צופים לזה שבכל מדינת ישראל השפחות יהיה דו-לשוניות? אני לא יודע כרגע על מועד, אני מעריך שזה במהלך שנה הבאה. התירוץ גרוע מהחטא. התירוץ שיש לכם עומס ולא מוצאים את המקום, את הזמן של כמה שניות להודיע על מה התחנה הבאה, להגיד ברכבת, התירוץ הזה של העומס הוא יותר גרוע מהחטא שאתם לא מפריזים על התחנות הבאות. ולכן אני מבקש חד משמעית, את הנושא הזה צריך לאלתר, לתקן, כי יש את האפשרות, והתירוץ הזה לא מקובל. חד משמעית. תמוע שהמדינה מצליחה לתרגם לערבית מסמכים הקשורים לענייני ביטחון ומודיעין, אך כשמדובר בשירות לאזרחיה, היא לפתע כושלת, מתעכבת ומציגה תירוצים. פתרון הוא להעסיק אנשים שזו השפה שלהם, שפתן. שהם יודעים את השפה, וגם בהרבה מקומות ראינו את התרגום של גוגל. גוגל, אנחנו לא רוצים את התרגום של גוגל, כי לפעמים התרגום מצחיק. אנחנו ערים לכך שמדובר במהלך מסובך. מהלך גדול, מסובך, מורכב, יש מורכבויות טכניות ומורכבויות אחרות, ואנחנו גם מעריכים את ההתקדמות שנעשית. יחד עם זאת, אנחנו פונים מכאן, קודם כל למשרד התחבורה, ומבקשים שיהיה בנושא הזה הרבה מאוד נחישות. הדבר הזה נורא נורא חשוב. האתגר בהנגשת ערבית במרחב המשותף ליהודים וערבים, כמו התחבורה הציבורית, אינו נעוץ רק בחוסר השוויון, אלא גם בהנחחת השפה הערבית לאוזניים יהודיות.
אלו מעדיפות לשמוע אנגלית על פני שפה מזרח תיכונית. קו הירוק? קו הירוק בשבילי בגדול מסמן מה שהממשלה החליטה. לא שאני מסכים עם זה. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. הקו הירוק מסמן בשבילי את הקו שמפריד בינינו לבין הערבים. אני יודע. בסיס למסע ומתן. קו הירוק, ארץ ישראל. הקו הירוק הקודם? מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. הוא מסמן בשבילי כיבוש וכוחניות. הקו הירוק זה גבולות שהממשלה קבעה. לא כל מה שהיא קובעת, אני מסכים. Anything that the United Nations partitioned with Israel, but including the Golan Heights, I think Israel deserves the Golan Heights and certain areas of the West Bank. הקו הירוק זה ישראל, אבל זה לא מספיק לנו. אנחנו צריכים להתנחל, ההתנחלות, זה מחזק את הביטחון של המדינה. כמו שעכשיו, אני לא רוצה לחלק, לא שום כלום. זה הכל שלנו, גם גבולות, הכל שלנו. אין גבול פה בתוך ארץ ישראל. ארץ ישראל שייכת לנו, כולה. הקו הירוק? הקו הירוק זה הקו שאנחנו צריכים להיות בו. אנחנו אנשים חסרי מצפון במדינה שלנו, כבשנו ב-48 את המדינה, כן? חצי מהמדינה שלהם, גירשנו את הפליטים, הם נמצאים עכשיו בלבנון, כן? ונמצאים בירדן. המקומות שבהם גרו הפלסטינים ב-48, כן? גרים עכשיו אנשי שמאל מובהקים כגון אומנים בעין הוד, ביפו, והמיליונרים בבתים שלהם שחמו נס. הכיבוש האמיתי לא נעשה ב-67, הכיבוש האמיתי זה ב-48. משום מה השמאל לא רוצה, כן, לומר שהכיבוש האמיתי היה ב-48, שאז חצי מהמדינה אנחנו כבשנו אותה. אנחנו צריכים לחזור לתוכנית החלוקה ולהחזיר את הפלסטינים את האדמות שלהם כפי שנקבעו בהחלטת האום ב-47. לגבי חלוקת הארץ. רוצים שוויון! שוויון זכויות! שוויון מלא! ולא פחות! אנחנו ראויות וראויים להיות הורים, להקים משפחות מלאות אהבה וגאווה בישראל. כדי שתוכלו להתהדר בנו מעל בימות בינלאומיות. לא כאן רק כדי שיהיה לתיירים מה לעשות ביוני. אנחנו דורשות שינוי. אלפים הפגינו במחאה על הודעת המדינה לבגץ, כי לא תאפשר לזוגות שאינם סטרייטים לאמץ ילדים, בטענה שמשפחות חד-מיניות הן חריגות, ואף עלולות להמיס מיטן נוסף על הילד. האם בכלל למישהו יש ספק שאביו האימא שלי לכל דבר? אני לא מצליחה להבין איך אפשר להגיד עליי שאני שונה מכל אחד ואחד מכם רק בגלל הבית שבו גדלתי. תסתכלו לי ממש בלבן של העיניים ותגידו לי שאני נראית לכם חריגה. זה היה מאוד מרגש. בעצם ברגעים האלה כל ההיסטוריה עוברת לך בראש, מאיפה התחלנו ולאן הגענו, ומה שקורה היום עם כל אותם צעירים היום שרוצים להיות הורים ולא יכולים. מי מעז לומר על הבן שלי שהוא סוג ב'? מי מעז לפסול אוכלוסייה שלמה סביבי? זה פשוט דבר שלא יעשה במדינה בשנת 2017. הכל נובע מתוך מקום חשוך של דת ומדינה שמנסים פה למגר תופעה שהיא בעצם המציאות. המדינה מאוד מאוד שמחה בעצם לקבל את הכותרת של ישראל מדינה ליברלית בזכותנו, בזכות המאבקים שגם אנחנו נאלצנו לעשות כדי לקבל בכלל את המצעדים האלה. יש פה צביעות מן הסתם מזעזעת. אנחנו המדינה, אנחנו הציבור, ואת ממשלת ישראל. במקום להפלות, להפריד, לזרוע הרס ושנאה, תתחילי לייצג אותנו, את הרוב השפוי,
יש מורכבות באימות, אנחנו מכירים בזה, אבל המורכבות לא קשורה לזהות המינית של ההורים. כשיש הורים תומכים, אוהבים, מבינים, מכילי אימות, אז זה יצליח. רבים מהזוגות הלהט"בים זוכים להיות הורים דרך פונדקאות, שלרוב נעשית בחו"ל בהליך יקר מאוד. זאת משום שלא ניתנת להם האפשרות להליך של אימוץ. אנחנו כבר שנתיים בתהליך של פונדקאות, שנתיים של עליות ומורדות, של בירוקרטיה, שנתיים שבהם המדינה שולחת אותנו לארצות הברית, קצה השני של העולם, לשלם סכום של 500,000 שקל, סכום שהוא לא נמצא אצלנו בכיסים, רק בשביל להגשים את החלום, את הזכות הבסיסית להיות הורים. ואימוץ כולם יכולים, ואנחנו נהיה אבות, ואנחנו נהיה אבות גאים. זכויות חיים כץ, זכויות איילת שקד, אלה הזכויות שלנו, אתם לא עושים לנו טובה! ביקשו ממני במיוחד את אהבה במקדונלדס. מישהו מכיר את זה? אה, יופי, נהדר, אז... אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס. נורא משוחררת ממסעות מטבח המוריים. מן ה... אני ממשיכה לראות. אני יכולה להחזיק לך אם את רוצה. לא, אני לא יודעת מה קורה. אני מתרגשת בגללכם. אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס, נורא אוהבת. משוחררת ממסעות מטבח חמוריים, מן האחריות המצמררת של תזונה בריאה. הוא טורף דאבל סנדוויץ' של בשר מוטף, ואני מאשנת בשרשרת סיגריות צ'יפס. הוא לוגם גלון של קוקה ואני מגירה אל מתני קפה שלישי. פתאום יש לי זמן להביט ישר בעיניו. פתאום יש לי זמן לכתוב את הוידוי הקטן הזה. כמה החטא המשותף לשחרר. כמה העסק הקוסמופוליטי הזה תורם להרגעת התא המשפחה. בזגוגיות הגדולות משתקפים נאונים קטנים וקרים, ומבעד להם מאותתת העיר בידידות. הכל נראה כרגע בעל ברית. הציפורניים שלו. אני רואה אותה רצה לתוך הציפורניים שלו. היא מזכירה לי את עצמי של פעם, ואני רוצה לשיר לסרנדה. את מועכת את קיבתי, נערה יפה, כשאת רצה לתוך המבארים הדולקים, בכיסים הפנימיים שנוצרים מאחורי סערוני הרקמות, הקשיחים והאחורים של הציפורניים שלו. ברקים ורעמים מתפגרים לה בלב, נקראים לרק ורם, פיסות שבורות, תלאי פיצוצים, כמו אור חיה או אור נקניקייה, מבוקה מתחת לשיניים הננעצות בזק והנוצצות בזיק להזיק של העולם. מצילתי חובטים כדורי טניס מפלדה ברטטטט כבד, ואין הצלה כשהיא רצה כמו מוקת גורל בהדהוד מחזורי לתוך הציפורניים שלו. זה לגיטימי שאת צריכה להתנגש בקירות, אני אומרת, רק אל תקראי לזה אהבה. זה מוציא לכולנו שם רע, איך שאת רצה ככה בלי בקרה, לתוך הציפורניים שלו. אני לא יכולה לעצור, היא צועקת. אני פורחת כמו תינופת רדיואקטיבית, להצטנף לגודל גרגר אבק, מתחת למוטת סכיני הסרפד האדומים משוננים. הציפורניים שלו רוצה לדמם כשהוא מביט בי, חומל אותי כמו גורה לחסות בשמיכת אישוניים, להשקיב בחתכים פתוחים, רכים, לכיוון השמיים, בסלסלה עם ריפוד הכתיפה שהיא חיקו החם,
לאחר שהתקטנתי והתפזרתי, חלה החולה לריבו פירורים, להאסף אליו כשאני מליטה ומתפללת, מלחיתה ומייללת את חיי בידיים שלו, דמעותיי נאגרות בתוך כונסי ציפורניו, סירות דמויות ציפור שכל כולן שפיצי ותמקור, עשרה כדי מלח הומים ביקום הגדול מרוב בכי, ואני סחרחורת על שיפוד הציפורניים המסתובב שלו, שרה לו בהשתנקות אחרונה. הכנס נאותי תחת כנפי, הכנס נאותי תחת כנפי ציפורניך, הכנס נאותי תחת כנפי ציפורניך, יא בן שרמוטה מתוק וחנון, רואה כליות ולב, כהן נשמתי מעולל, שגופו מקדש ורוחו הורים ותומים, איך אתה קורא אותי כמו מורה לבוכים, ורואה את הפרחים מבעד לחתכים, זה מדהים, בחרתי אותך מכל האלוהים. ככה היא, הוא פותח לה את שקרות הלב, הוא גורם לה לראשונה להרגיש בעזות, לקרוא שירה, לרקוד טנגו, להתעמק במצולות הפסיכואנליזה, ועידו גיבג בנייר חום, מלאת שוקה, להקריב לו את שאריות ישותה לעולה, בתקווה נשית כל כך, עגולה מרוב אמונה ותמימות וטמטום, שברגע האחרון, המכריע, יחוס עליה הוד רוממותו ויקרא, אל תשלחי ידך אל גרונך, אל תטילי נפשך בכפך, הון הערה, צחת מחלפות וזקת קול, שאלו את יקרה לי יותר מכל. ואז, אז היא תוכל לתת לכל הקשיות הקפוצה בעורף להישמת, להתרקח לדונג דבורי ונימוח. אז היא טיפול מלוא עצמה, מתייפחת על צברו, כמו סקרלט אוהרה השוכבת חסרת אונים ומאופנטת על גבול המאולפת בזרועותיו של רט בטלר. אלף טיפות, טל של יזע צורב, אך מתפקע עושר חסר גבולות, יגלשו גשם פנינים על צברה. והנה סוף סוף תדע, שהרי אם חנן אותה כך, זו כנראה אהבה, זו כנראה באמת אהבה. ככה היא קוראת לזה לפחות, אבל בעצם זו פשוט הדרך בנשים חשוכות רגשית מבית עם אהבה, ועם הערכה עצמית ירודה, והתרגשות יוקדת מספרות וסרטים, סולות את עצמן משחר הזמן, והרס התרבות באמצעות גברים.